חדשות ספורט, יום ראשון 30 בספטמבר, חג שמח. חדרה ניצחה אתמול בחוץ את סכנין 2-1 במחזור החמישי בליגת העל שהתחיל אתמול. לחדרה כבשו לוסיו דקות 30 ו-89, לסכנין ניזן זמנית מוגרבי דקה 32. אשדוד הפסידה אתמול 1-4 למכבי נתניה. קריית שמונה ניצחה אתמול 2-0 את ביתר ירושלים. מכבי פתח תקווה והפועל חיפה נפרדו בשוויון 1-1. אתמול בליגה הספרדית ברצלונה ואתלטיק בלבאו נפרדו בשוויון 1-1. ריאל מדריד ואתלטיקו מדריד נפרדו בשוויון 0-0 בליגה הספרדית. אתמול בליגה האנגלית צ'לסי וליברפול נפרדו בשוויון 1-1. יובנטוס ניצחה 3-1 את נאפולי, ורונלדו לא כבש שער במשחק זה. אתמול ברבע גמר גביע ווינר ניצחה הפועל ירושלים את הפועל אילת 78-74. סטודמאייר קלה להפועל ירושלים 6 נקודות. מחר יתמודדו ברבע גמר גביע ווינר מכבי תל אביב מול מכבי ראשון לציון. עד כאן חדשות ספורט, להתראות וחג שמח.